נשאר איתם, כל הזמן מאחרים למטוס. כל הזמן מאחרים למטוס. אתם ראיתם איך הגענו לכאן בדרך? שזה טסנו לכאן ועוד שנייה עוד פעם הכרנו למטוס. תראו אותי, אפילו ג'ל השיער לא שמתי שזה נדיר. לאן תשים? נשים בבנקוק, חבר'ה, הגיע הזמן, הולכים לבנקוק. הגיע הזמן סוף סוף להגיע לבנקוק. מה שקורה בבנקוק, נשאר בבנקוק. אז... לא תמיד, לפעמים זה עולה לסטורי. לפעמים, כן. הפעם זה יעלה, כן. יאללה, בנקוק. הכי משוגע, תראו מה קורה פה, תראו איזה יופי, יאללה. מה הולך פה, סמיון? תשמעו, אני עדיין בשוק מה שהולך פה, אנשים פה משתגעים, זה 24 שעות ביום חיים, יום ולילה. אך ורק של טירוף ברחוב עמוס, דניס. Even hit a puck, KO shot it when I hit her with a punchline. Hit a couple shots when it's post time. Breaking from my ex like the one they thought.